חברים, קוראים לי אורן מערוץ ריל צמודי, והיום אני הולכת לעשות לכם שעת סיפור על החבר הראשון שלי. לפני שאנחנו מתחילים, תכתבו לי למטה, אתם כבר יודעים, כמה אחוזים יש לכם בטלפון עכשיו כשאתם צופים בסרטון הזה. ואם אתם עדיין לא רשומים לערוץ, זה הזמן להירשם אליו וללחוץ על הפעמון כדי לקבל עוד התראות ממני כל פעם שעולה סרטון חדש. כל אחד שנרשם, I'm like another friend. אבל ברצינות, אם עדיין לא נרשמתם או שאתם חדשים בערוץ, אז היוש ו... תירשמו, אוקיי? אוקיי, אז היום אני הולכת לעשות לכם שעת סיפור על החבר הראשון שלי. כבר אני אתחיל... נפלתי. אז אנחנו הולכים לקרוא לו מוריס. היי מוריס! אז את מוריס פגשתי כשהייתי בכיתה ז', ופגשתי אותו במדורת ל"ג בעומר. לבריאות! אך תודה שלי התעדשה. אני זוכרת שממש לא רציתי ללכת למדורה עם הכיתה שלי. מי שרואה את הסרטונים שלי הרבה זמן יודע שלא ממש הסתדרתי בכיתה שלי ונורא נורא צחקו עליי. ואז החברים מהכיתה האחרת, שזו הכיתה שעברתי אליה יותר מאוחר, אמרו לי, היי אורן, מה דעתך לבוא למדורה שלנו? זה לא מדורה כיתתית, זו מדורה של כמה חברים מחוג למשחקי תפקידים. משחקי תפקידים, למי שלא יודע, זה אחד הדברים הכי חנונים ובאותו זמן הכי מגניבים בעולם. מקבל דמות ומשחק את הדמות הזאת, וזה מה שהכי חייבנו לעשות בכיתה ז'. ברור לי גם למה, זה נורא נורא כיף להעמיד פנים שאתה מישהו אחר. כן, ללא כל ספק, לא האקט הכי מגניב מבחינת החברה, ו-D&D ומשחקי תפקידים נחשבים כדבר מאוד כזה חנוני. אבל למי אכפת? זה מה שאני אהבתי לעשות, זה מה שהחברים שלי אהבו לעשות. ממש שמחתי שהם הזמינו אותי, אז באתי איתם למדורה, ושם פגשתי את מוריס. הוא היה ממש ממש גבוה, ככה התחלנו לדבר. אני הייתי במקום שלא הרבה בנים התייחסו אליי יפה. בדיוק חברה שלי מהקבוצה הזאת התחילה לצאת עם החבר הכי טוב שלו, והיא הייתה כזה החברה הכי טובה שלי. ואני כזה דיברתי עם מוריס, וממש הסתדרנו, ו-we hit off. אני לא ממש זוכרת מה קרה באותו יום. לא קרה כלום כאילו מבחינתנו, אבל אני לא כל כך זוכרת איך דיברנו ואיך התחלנו לדבר, אבל ממש ממש התחברנו. ואז התחלנו לדבר בסקייפ. ודיברנו ממש כל יום, והיינו מדברים שעות, והוא היה מנגן לי בגיטרה. לא יודעת, כאילו פשוט היינו מדברים, היה נורא תמים ונורא חמוד, הייתי מספרת לו על הבעיות שלי והוא היה ממש תומך בי, ולאט לאט התחלתי להבין שיש כאן משהו, והרגשתי כאילו יש לי סיכוי. אני חושבת שגם הוא היה נורא חבר נורא טוב של החברה הכי טובה שלי, אז זה כזה made sense, הם דיברו ביניהם, ואז היא הייתה אומרת לי שהוא גם בעניין. יום אחד נפגשנו, ונפגשנו כזה כל החבורה שלנו, היינו באיזשהו פארק ציבורי כמו שבני נוער כל כך אוהבים לעשות. לא היינו שותים, לא היינו עושים כלום, רק היינו מדברים, מנגנים, הם היו מנגנים, אני לא יודעת לנגן על כלום, ומשחקים משחקי תפקידים. וככה ישבנו כולנו ביחד וזה, ואז הוא אמר לי, בואי לצד, אני רוצה לדבר איתך, ואני כזה... הלכנו לצד וישבנו, ואני זוכרת שהסתכלנו כזה על הירח ולכוכבים, והיה לילה והיה קריר. התחבקנו, דיברנו, ופתאום הגיע כלב, התחלנו לדבר על הכלב. הכלב הגיע משום מקום. הוא אמר לי משהו, אני כבר לא זוכרת מה הוא אמר לי, אז הוא אמר לי, אני אוהב אותך. אני זוכרת שהלב שלי פשוט נפל לתחתונים באותו רגע, אני כזה... אמרתי לו, גם אני אוהבת אותך? בהכי קול. לא יודעת מאיפה זה הגיע אליי, כי כאילו הייתי כזה... בפנים, ואני כזה, גם אני אוהבת אותך. בחוץ כזה, בהכי קר. כן, לא ביג דיל. גם אני אוהבת אותך. ואז הוא אמר לי, מה? באמת? בקטע זוגי? כן, בקטע זוגי. שוב, איפה שמרתי על הקור רוח שלי? באיזה אומץ, כאילו, מה? והוא ממש התרגש, וגם אני ממש התרגשתי. התרגשתי? וגם אני ממש התרגשתי. ואז התחבקנו, המשכנו אחרי זה, הלכנו לדבר בסקייפ. ואז הגיע מחנה משחקי תפקידים! הכי מגניב של האנשים הכי מגניבים בעולם! באמת, נשבעת לכם, זה ממש כיף, די, כאילו, די. בואו נוציא מזה את הסטיגמה, אני לא משחקת בזה היום, אבל הלוואי שהייתי משחקת בזה, זה סופר כיף. הגיע מחנה משחקי תפקידים, זה היה מחנה שהיינו, אני חושבת, 5 ימים ביחד ישנו באיזושהי פנימייה, בחופש הגדול, ואני סופר התרגשתי להיות איתו! אומייגאד! בעצם אני חושבת שזו הייתה הפעם הראשונה שראיתי אותו מאז שנהיינו ביחד, כאילו דיברנו בסקייפ וכדומה, אבל לא נפגשנו אף פעם לבד. ואז הגענו למחנה משחקי תפקידים, זה היה הפעם הראשונה שהלכתי למחנה כזה, אז לא בדיוק ידעתי איך להתנהל. לונג סטורי שורט, במחנה משחקי תפקידים פגשתי עוד בן אדם שהוא דמות מאוד מאוד מוכרת ולא לטובה אצלנו בסרטונים, פגשתי את זרובבל. אני ומוריס, כאילו הייתי כל הזמן עשיתי להיות ממש קרובה אליה וללטף אותו ולעשות לו קיצי וכל מיני דברים כאלה. זרובבל פשוט נתן לי way too much תשומת לב וממש התלהבתי, וגם בינו לבין מוריס הייתה המון המון יריבות של חנונים עליי במהלך המחנה, והם ממש רבו. הייתי שם ממש מבולבלת, כי כאילו באתי להיות עם מוריס, ומוריס לקח את משחקי תפקידים מאוד ברצינות, הוא לא רצה שאני אהיה לידו כל הזמן והפריע לו. היה מאוד קר אליי במחנה,
ככה אני זוכרת את זה לפחות. לא בגלל שהוא לא רצה להיות איתי, או בגלל שהוא כעס שזרובבל נותן לי כל כך הרבה תשומת לב, אלא בגלל שהוא לקח את משחקי תפקידים הרבה יותר ברצינות ממה שאני, ילדה בכיתה ז', שזו פעם ראשונה שלה שהיא עושה משהו כזה בחמישה ימים רצוף, שבעצם כל מה שמעניין אותה זה בנים. מבחינתו זה היה ממש מקצוע. אז הוא לא אהב את זה שכל הזמן ישבתי לידו ורציתי לעשות לו קיצי וכל דברים כאלה, אז אמרתי טוב, כאילו אתה לא רוצה? לא צריך. יש לי את זרובבל, אני אלך אליו, הוא לא תעניין הרבה תשומת לב. ככה יצא שכל המחנה פחות או יותר הייתי עם זרובבל. חשוב לי לציין שהיה איזה רגע אחד מכונן במחנה הזה שאני באמת לא אשכח בחיים. היינו כזה מאוחר בלילה, אני וזרובבל שיחקנו במחשב, מוריס בא, אמרתי, אני חושבת שאמרנו אחד לשנייה שאנחנו אוהבים אחד את השנייה. עכשיו קרו מחשבון שאף פעם לא התנשקנו, רק היינו מתחבקים, מישהו מאיתנו נשק את השני בלחי, זה היה ביג דיל. אומייגאד! נשיקה ראשונה בלחי! אבל באמת, אני ממש התרגשתי, כי מבחינתי זו הייתה הנשיקה הראשונה שלי בלחי, החבר שלי. ככה, זו הייתה התקדמות מבחינתנו בקשר. כשנגמר המחנה, מוריס ישר טס לברלין, ואני נשארתי לבד בבית. מה זה לבד בבית? במשפחה שלי. מוריס היה בברלין לפי דעתי איזה חודש, לא זוכרת, אני זוכרת שזה היה מלא מלא זמן. ככה דיברנו מדי פעם, הוא סיפר לי דברים שהוא רואה וזה, אבל בסופו של יום, כל הזמן חשבתי על זרובבל, ומתי נפגוש אותו שוב, הוא גם היה איתי בבית ספר. המוח שלי השתגע, כיאל לילדה בגיל הנעורים שהיא מאוד מאוד צעירה וזה מאוד חדש לה כל ההתעסקות עם בנים. פשוט כל האהבה שלי למוריס פשוט שיפטד לזרובבל בשנייה, כאילו פשוט השתנתה לגמרי. לא דיברתי איתו, לא כלום, אבל הגעתי למסקנה שעליי להיפרד ממוריס המסכן. כשהוא חזר מברלין אז התקשרתי אליו, כן, אני הכלבה הזאת שנפרדת מאנשים בטלפון, פשוט הוא גר רחוק ממני אז כאילו לא היה לי כוח להיפגש איתו. אני לא אעשה את זה היום, בסדר? אבל זה מה שעשיתי אז, הייתי ילדה קטנה וטיפשה. ודיברתי איתו בטלפון ואמרתי לו, תקשיב, מוריס, מתנצלת, זה לא אתה, זה אני. לא קיבל את זה כל כך יפה, הוא בכה הרבה, והיה לי נורא נורא קשה לשמוע, כי ממש, עדיין ממש ממש אהבתי אותו, ולא רציתי לפגוע בו בכלל, והיינו מדברים בטלפון שעות, וכל כך אהבתי לבלות איתו וירטואלית, סוג של... באמת, הוא היה באמת הבן אדם הראשון שממש אהבתי, גם אם זה היה לזמן קצר. היה ממש ממש קשה לשמוע שאני פוגעת בו ככה. עשיתי את זה כי ממש... זה מה שהרגשתי שאני חייבת לעשות, ואולי בדיעבד זו הייתה אולי איזושהי טעות, אבל אני לא רואה את זה כטעות, כי ככה החיים שלי הגיעו לאן שהם היום, לפי הבחירות והטעויות והשטויות שעשיתי כשהייתי צעירה יותר. ככה מוריסים את הרועץ. באמת סליחה, אני מתנצלת. אז ככה נפרדנו, וזה היה לי ממש ממש קשה, ומצד שני, זה די הקל עליי, כי פתאום הרגשתי חופשייה, והרגשתי לא אשמה לחשוב על מישהו אחר כל הזמן. מה אני חושבת שאפשר ללמוד מהסיפור הזה? קודם כל, להיות נחמדה, לא להיפרד מאנשים בטלפון. לפעמים אין ברירה, כשאין ברירה אז אין ברירה, אבל כאילו, לי הייתה ברירה, תכלס הייתי יכולה ללכת להיפגש איתו, ולמה הייתי ממש צעירה, אבל כאילו, פשוט רק רציתי לסיים עם זה, וזה לא יפה וזה לא טוב. אם יש לכם את האופציה להיפגש עם הבן אדם, לדבר איתו פנים מול פנים, זה תמיד עדיף מלדבר בטלפון. גם מזרובבל נפרדתי ב-SMS הזה 90 פעם. היי כלבה, אבל למדתי, עכשיו אני יודעת יותר טוב. אחת החרטות הכי גדולות שלי זה שאחרי שנפרדנו התנהגתי אליו לא יפה, בגלל שאני כביכול התבגרתי ונהייתי מגניבה, ובאמת לא הייתי, וכאילו באמת הייתי סתם, וסתם חשתי את עצמי, והתנהגתי למוריס ממש לא יפה. אז מוריס, אם אתה צופה בזה, אני ממש ממש מצטערת, אתה אחלה של בן אדם, ואני הייתי חרא, ואני הייתי חרא, ואני רוצה שאתם שצופים בזה תלמדו ממני, מהטעויות שלי, ותדעו להתנהג לכולם בכבוד, גם לאנשים שאתם חושבים שאתם הרבה יותר מגניבים מהם. אז כאילו בואו, אני הגעתי מהעולם של משחקי תפקידים, אני לא מגניבה יותר מאף אחד כאן אף פעם, ולקחת את זה לאט. אני חושבת שאחד הדברים הכי יפים במערכת יחסים שלי ושל מוריס הייתה שלקחנו את הדברים לאט. אולי לא נפגשנו הרבה כמו שחבר וחברה היו אמורים לעשות, אבל דיברנו כל יום שעות בטלפון, היה בינינו קשר ממש ממש חמוד ומגניב, הוא היה כזה חמוד, ואני חושבת שמה שהיה יפה בקשר הזה זה שלא מיהרנו להתנשק, ולקחנו את זה בצעדי תינוק. אם אתם מרגישים לא מוכנים, אז אפשר גם לקחת את זה יותר לאט ולעשות מערכת יחסים שלמה בלי להתנשק. וזהו, ואני חושבת שזה הסיפור שלי, זה הסיפור נחמד, אני מקווה שנהנתם. אל תשכחו להירשם לערוץ, אם עדיין לא נרשמתם, תכתבו לי למטה לחבר הראשון שלכם, אם היה לכם, הפעם הראשונה שקרה משהו שכמעט היה חבר ראשון, לא, תכתבו, תשתפו אותי. אני תמיד נורא נורא אוהבת לקרוא את הסיפורים שלכם ואני קוראת את כולם, אז אני באמת ממש ממש חשוב לי שתכתבו ותשתפו. וזהו, אני אוהבת אתכם מלא מלא מלא, ואנחנו נתראה בסרטון הבא. ביי!